היי, מה העניינים? הפעם זה אני באופן אישי. רציתי לדבר איתכם כאילו אתם כאן. אז לכבוד שבועות רציתי גם לאחל חג שמח, מלא בעוגות, פשטדות ושאר דברים משמינים. וגם לתת לכם מתנה, טיפ מאוד מאוד חשוב בשיווק. אז נתחיל. אנחנו הרבה פעמים מרגישים שאנחנו צריכים לשווק את עצמנו, נכון? יש לנו מה לתת, אנחנו מקצועיים, מאוד חשוב לנו להראות ללקוח את הערך שלנו, כדי שהוא יבין מה הוא מקבל כשהוא פונה אלינו. אבל חברים, זאת לא הדרך. אנחנו חייבים לזכור, הלקוח שלנו לא מחפש את בעל העסק. הלקוח מחפש איך לפתור את הבעיה שלו. מה זאת אומרת? הלקוחות שלנו מעוניינים בפתרון שהמוצר או השירות שלנו ייתנו להם. הם ממש לא מעוניינים בנו. תחשבו על זה במונחים של שבועות. נניח שהתנור שלי יתקלקל. אני חייבת דחוף עוגת גבינה לארוחת שבועות. אני אכנס לאינטרנט. ומה אני אחפש? עוגת גבינה. אני לא אחפש מי הקונדיטור הכי טוב, אלא עוגה. כי זה מה שיפתור לי את הבעיה הדחופה שלי. כל הגישה השיווקית שלנו צריכה להיות מבוססת על הלקוח. מה הוא מחפש? איזה בעיה הוא רוצה לפתור? גם את עצמנו אנחנו משווקים, ברור, אבל רק באופן עקיף. קודם כל משווקים את הפתרון שהשירות או המוצר שלנו נותן ללקוח. אז אמנם זו מכה קטנה לאגו, אבל מאוד חשוב להבין את הנקודה הזו. כי ברגע שאנחנו מבינים את זה, אנחנו מתחילים להבין את הנקודה הכי חשובה בשיווק. אז איך תעשו את זה? תשאלו את עצמכם, מה הלקוח שלכם מחפש? מה מטריד אותו? איזה בעיה הוא רוצה לפתור? ברגע שתענו על זה, יש לכם תשובה, ואתם יודעים מה אתם צריכים לשווק. זהו, מקווה שלא תתעקו בלי עוגה, ואל תשכחו שהשאלה היא לא כמה אתם מוצלחים, אלא איך אתם יכולים לעזור ללקוח שלכם. חג שמח, ונתראה בפעם הבאה.